שלו. ואני אוהד שרוף של מכבי חיפה. אני מבקש, אני באתי לפה כי אני רוצה למות מזקנה ולא מסרטן. אני באתי לפה כי אני רוצה לחיות את כל חיי בעיר המדהימה הזאת. ואני מבקש שתושבי חיפה יבואו כדי שהכרמל שוב ילבש ירוק. תעתי משמע. תודה לכם, האנשים המדהימים של אזור חיפה. תודה רבה. אנחנו, הילדים והילדות, הנערים והנערות, הגברים והגבירות שגדלו תחת הצל של ההר הירוק כל ימות השנה. מגיע לנו לחיות בעיר ירוקה! בחיפה ובקריות ילדים רוצים לחיות! אנחנו מודיעים פה שלא נחנק בשקט, שאנחנו לא נלך בשקט לתוך הלילה, לא נעלם ללא מאבק, לא נשמש ככלי משחק במשחקים שהממשלה והעירייה משחקת. תודה רבה לכם, תושבי אזור חיפה, מגיע לכם!